חברים, אני שי, מנהל סניף באר שבע של כרמל דיירק, השעת היישוב 3, עמק שרה, מתחם דרוי החדש. בואו אני אראה לכם מה מחכה לכם בפנים. אז ככה, מה שיש לנו באולם, שיש לנו גילי, שנפוליאון, טבונים, מהשמות ביג רינג, מטבחי חוץ, הכי איכותיים שיש, קמינים של נפוליאון, מחלקת המטבחים המודולריים שלנו, סיזר המצוינת, נרו שחור, סיזר נרוסטה, מטבח סטונהיינגן של גרנדו, טבוני קוצר, טבון לכל בית, טבון גז, ויש גם אופציה לטבון חשמל מצוין. רוצים להתפנק? סיזר סולארי. מקרני החם שלנו עם תקן IP65, עמידים לכל תנאי מזג האוויר. רציתם מראה נקי, מראה של נרוסטה איכותי, מטבחים של ארט דיזיין מבית סיזר. מהשנות ביג רינק, מהשנות קומדו הטובות בעולם. יפה, בחרנו גריל, טבון, מהשנה, מחלקת אקססורים, ממברשות, מחבטות, מגשי פחמים ותואמים לנפוליאון, סכינים, כרמל דיירק, הכשרת היישוב 3, עמק שרה, מתחם דלויה, מחכה לכם.